היי, אני איה תמם. כילדה תמיד אהבתי את עולם האפייה, ויחד עם זאת גם את עולם היצירה, הציור והפיסול. ביום שנחשפתי לעולם העוגות המעוצבות, ידעתי ששם יהיה מקומי. הסטודיו שלי כבר שנים משמח אנשים חדשים בכל יום. אנחנו הופכים חלומות ופנטזיות למציאות. בכל עיצוב עוגה ולכל רגע מכונן בחיים. אני מזמינה אתכם לקחת איתי חלק בקסם, יחד נצלול לעולם היופי והראווה של העוגות. נלמד להכין את כל הלהיטים והדברים הכי חמים ברשת, כך שגם אתם בבית תוכלו להכין את היצירות המדהימות האלו בעצמכם. מתחילים. ורוד. איך אפשר בלי ורוד? רוח, אהבה, נשיות, השראה ותקווה. נקדיש את עצמנו היום לפרק הוורוד. מגזינים ובלוגרים רבים הכריזו על הפלמנגו כלהיט הגדול לשנת 2017. מדובר במוטיב שהופיע על גבי אקססוריז רבים וכבש, בין היתר, גם את עולם העיצוב. הבשורה לא היססה להגיע גם לעולם העוגות המעוצבות, והציפור הטרופית היפהפייה מככבת אצל כל חובבי הצבע הוורוד. כשתגגלו, תגלו שיש ברשת למעלה מ-20 מיליון רעיונות מעוררי השראה שמשלבים פלמנגויים מרשימים שיהפכו כל אירוע לחגיגה מרהיבה. איך אפשר להגיד ורוד בלי להגיד פלמנגו? אנחנו נכין היום עוגת פלמנגו מרהיבה ורומנטית מבצק סוכר, ואני רוצה ללמד אתכם טכניקה מדליקה. איך ניצור שבלונה מדברים טבעיים שיש לנו. למשל, העציץ המתוק הזה הולך ליצור לנו טקסטורה מאוד יפה על העוגה. אני אבחר ככה את העלה הכי יפה בעציץ. ובעזרת אבקות איבוק, זה ממש צבע שמגיע כאבקה, אני הולכת ליצור את הטקסטורה. בעזרת מכחול, ממש מכחול של איפור, שהוא מאוד מאוד רך ועדין, אני מתחילה לתת תפיחות קלות, ממש בעדינות, לא הרבה צבע, על הצבע הכהה יותר. אני אניח את העלה שלי. אני בעדינות אתן תפיחות קלות על העלה. אני עושה עם ההפקה הכהה, ואחר כך אני עוברת לבהיר. ככה זה מקבל באמת מראה יותר טבעי. אחרי שסיימנו לעבור על הכל, שימו לב, בעדינות מורידים, והנה לנו הטקסטורה, ממש בלי מאמץ. אנחנו ניתן עוד עלה אחד, קצת בזווית. אותו דבר, מתחילה עם הצבע הכהה. ובזהירות נסיר. ותראו איך כבר קיבלנו אווירה טרופית על העוגה. אנחנו הולכים להכין את הפלמינגו שלנו. הדפסתי לי מודל על דף אכיל. דף אכיל אפשר לקנות בכל חנויות החד פעמי, צעצועים, מאוד זמין. ואני מקלפת את החלק האחורי של הדף, שזה שקף, ומתחילה לגזור בעדינות עם מספריים את המודל שלי. זה בעצם דף מיוחד שעשוי מסוכר, ומדפיסים עליו עם דיו אכיל. אחרי שחילצתי את הפלמינגו שלי מתוך הדף האכיל, אני רוצה לתת לו טיפה הגבהה כדי שזה לא יהיה שטוח מדי על גבי העוגה, ואת ההגבהה הזאת אני הולכת לתת עם בצק סוכר. אני אשתמש בבצק ורוד, ואני אתחיל ללוש אותו. בצק סוכר, אפשר ללוש אותו או עם אבקת סוכר, או קורנפלור, או שומן. אחרי שהבצק שלי ממש רך, חלק ואחיד, אני אפזר מעט אבקת סוכר כדי שלא ידבק, ואני אתחיל לרדד. ממש לאובי של מילימטר. אחרי
קצת מנקים את השאריות אבקת סוכר, ועם מעט מים אנחנו נחבר בין הדף האכיל לבין הבצק. ממש ממש בזהירות. אם המים ייגעו בחלק של הציור, הכל ימרח. אני מורחת בזהירות בכל הפינות. ומדביקה. עם סכין חיתוך דקה, אני מתחילה לעבור על הקווים של הפלמינגו. חילצתי את הפלמינגו שלי מהבצק, ואני הולכת להדביק על גבי העוגה. בצק, שוב, מדביקים עם מים, אבל מאוד בזהירות. פשוט יותר מדי מים גורם להכל לנזול. נתחיל ממרכז העלים. אחד למטה למטה. ועם השני אפשר לשחק. אפשר ממש ליצור עם המקור שלהם צורה של לב, שאפשר טיפה לעשות את זה לא סימטרי. תראו, או ממש לעשות לב-לב, או שאני אוהבת טיפה יותר למעלה. וכדי לתת אווירה מושלמת וטרופית, אנחנו נעשה פרח טרופי עדין. אני צריכה בצק סוכר לבן, ומעט אבקת סוכר, ונתחיל ללוש. שוב, מעט אבקת סוכר, ונתחיל לרדד את הבצק. בערך לעובי של מילימטר. ובעזרת חותכן עלי כותרת, אנחנו ניצור 5 עלים בגודל אחיד. 1, 2, 3, 5. אני מתחילה למרוח מעט מים מהשפיץ, רק בצד הימני שלו, ומניחה מעליו עלה נוסף. שוב, מים מהשפיץ רק בפינה אחת, ומדביקה. ואחרון בעצם הולך להתחבר לראשון בצורה כזו. וכדי לתת באמת תחושה של פרח אמיתי, אני משתמשת באבקת איבוק הצהובה, מכחול איפור רך ועדין, ומהמרכז אני צובעת החוצה. נחבר את הפרחים עם מעט מים, ואנחנו סיימנו. עוגה אחת, למדנו הרבה טכניקות, עכשיו אתם יכולים לנסות לעשות את זה. אוהבים לעצב עוגות? ייכנסו לפייסבוק של ערוץ האוכל, העלו תמונה של העוגה החלומית שהכנתם, ואולי תזכו בפרס. מתנת אלמה, קישוטי עוגות, בצקי סוכר, קישוטים אכילים ועוד. מתנת, רשת חנויות טסה שוקולד, בית של ממתקים. בישראל התחילו להשתמש בבצק סוכר רק בסוף שנות ה-80. זאת, לאור העובדה שברחבי הגלובוס השתמשו בבצק סוכר שהכיל בשר חזיר. רק לקראת שנות ה-90 פיתחו בארץ בצק סוכר מיוחד וכשר. כמו הרבה דברים טובים,
גם בצק הסוכר הומצא בטעות בעת ניסיון להכנת זיגוג. כיום הרשת מוצפת בעוגות מוצבות ומפוסלות הרבה בזכות הטעות המוצלחת ההיא. אז אחרי העוגה היפה והמרהיבה שלנו אפשר לצרף קייק פופס פלמינגו. אנחנו לוקחים עוגת שוקולד בלגית איכותית שהכנו ומתחילים לפורר אותה. אני מפוררת את העוגה שלי ומוסיפה לה גנש. מה זה גנש? שוקולד ושמנת שמומסים ביחד. נתחיל עם מעט ונלוש. עד שנגיע ממש למרקם שהוא אחיד ודביק, שמאפשר לי ליצור כדורים יציבים ואחידים. כשהעיסה שלי מוכנה, אני יוצרת צורה של קונוס. קודם כל דוחסת את זה ככדור, ובקצה קצת נותנת לחיצה. אחרי שהקונוסים שלי מוכנים, אני טובלת מקל סוכריה, ושוקולד לבן ממש בקצה, ונועצת בחלק הרחב יותר של הקייק פופס. תובלת מעט. ובינתיים אני מעבירה אותם למקפיא. אנחנו צריכים להמיס שוקולד לבן. יש כמה טכניקות להמסת שוקולד. אחד על בן מרי, שתיים בפולסים במיקרו, שלוש בתוך כלי זכוכית עם מים רותחים. אני פשוט מניחה את זה לכמה דקות והשוקולד נמס. הכנתי לי כבר שוקולד שנמס ושפכתי אותו לתוך הכלי. אנחנו נצבע את השוקולד בוורוד כדי שבאמת יהיה לנו פלמינגו. צבע שוקולד. וברגע שהצבע שלנו אחיד, זה השלב להוציא את הקייק פופס מהמקפיא ולטבול אותם. אני מוציאה בעדינות את הקייק פופס ומכניסה אותו ממש ממש פנימה עד שהכל הכל טבול בשוקולד. מרימה, סוחטת בעדינות. ומניחה על גבי שקף. למה שקף? מאוד מקל עליי אחר כך להוציא ולהפריד בין השוקולד לבין התחתית. גם את הכנפיים אני הולכת להכין משוקולד. אנחנו נעזר בשקף, ובעזרת כפית אני לוקחת ממש בקצה שוקולד, מניחה ומושכת. בקצה שוקולד ומושכת. וממש בצורה פשוטה וקלה אנחנו יכולים ליצור כנפיים. כל זה הולך להיכנס למקרר ואנחנו הולכים להכין את הראש מבצק סוכר. אנחנו נשתמש בשני בצקים, האחד ורוד ואחד אדום, כדי לתת גוון קצת יותר מעניין לפלמינגו. קצת ורוד עם נגיעה קטנה של צבע אדום. ואני פשוט מתחילה ללוש אותם ביחד. מעט אבקת סוכר שלא ידבק. אני אישית משתמשת בבצק סוכר שמיוצר בארץ, והיתרון שלו שהכשרות שלו מתאימה לכולם. הבצק שלנו מוכן, ואני הולכת ליצור עכשיו את הראש. מתחילה כבסיס של כדור, מהכדור עוברת לנחש, מדקקת באחד הקצוות ליצור תחושה של מקור,
אחרי סנטימטר. אני נותנת עם האצבע גלגול, מדקקת קצת את הבצק, ונותנת כיפוף. אנחנו לא נצטרך את כל האורך הזה, אז אני פשוט חותכת. אנחנו צריכים לתת לבצק שלנו להתקשות, כדי שהוא יעמוד יציב. אז ממש אני אתן איזה ייבוש של כמה שעות טובות, אפילו עדיף להכין את זה יום קודם. אבל אני הכנתי בינתיים כאלה שהתייבשו. אני בחרתי לעשות את זה בגוון קצת בהיר יותר, אפשר לשחק ולבחור כל פעם גוון אחר שרוצים. ואנחנו עכשיו ניתן בעזרת צבע מאכל ומכחול את המקור והעיניים של הפלמינגו. ומתחילה לצבוע את המקור. ועין קטנה. בינתיים אני לא אכין את העין הנוספת שבצד השני, כדי שהשחור שלי לא ילחלך. וזה הזמן להביא את הקייק פופס שלנו מהמקרר. הקייק פופס שלנו התקשו ויצאו מהמקרר, כולל הכנפיים, ואנחנו הולכים לחבר את הכל ביחד. אנחנו בעדינות ניקח את הראש, נטבול מעט את הקצה בשוקולד, ונחבר לקייק פופס. הכנפיים שלנו. היתרון שעשינו את זה על השקף, שפשוט אפשר להפריד בקלות. גם את זה נדביק עם ממש נקודה של שוקולד. מכיוון שאני עובדת עם שוקולד שהוא רך והקייק פופס כפור, אז זה פשוט נדבק בקלות. זהו, מה שנשאר לנו זה לא לשכוח לצייר את העין בצד השני. אבל אני רוצה להראות לכם עוד משהו. אנחנו יכולים להכין פלמנגו בלי כל ההכנה המסובכת קצת של הקייק פופס, ולעשות את זה בצורה פשוטה וקלה. מרשמלו. אני פשוט גוזרת לו באלכסון את החלק העליון. את השארית שנשארה לנו, אנחנו גוזרים באמצע. קצת כמה פסים לנוצות. ואחד לצד השני. ואת אותו ראש שהכנו מקודם בבצק סוכר, פשוט יכולים להדביק. אז למדנו שתי אופציות להכנת פלמינגו. מבטיחה לכם שכל אחת מהן תגנוב את ההצגה. כשתפתחו פינטרסט, אינסטגרם, אצי וכל רשת חברתית שמקדשת אומנות על כל צורותיה, תוכלו למצוא אלפי ורסיות לעוגיות של רקדניות בלט. כיאה לאחד החוגים הפופולריים ביותר בקרב בנות. נעלי בלרינה, חצאיות טוטו, בגדי גוף ושאר איתורים יתקבלו בברכה בכל מסיבת יום הולדת ובת מצווה. אז תכניסו לארגז הכלים שלכם גם את הרעיון המופלא הבא. בואו נלמד להכין עוגיות חמאה בעיצוב בלרינה. בסט חותכנים של תינוקות תמיד אפשר למצוא חותכן של בגד גוף. ואנחנו בעזרת החותכן הזה נכין בגד גוף שיהפוך לטוטו של רקדנית. אנחנו עובדים על בצק של עוגיות חמאה, ונניח אותו על גבי נייר אפייה. אני מקפלת את הנייר האפייה, כדי שהבצק בעצם לא ידבק לי. קצת לחיצה, ומתחילה לרדד. אנחנו לוקחים את החותכן שלנו ופשוט קורצים. ובגלל שהבצק קר, כל
כל שאריות הבצק פשוט יתקלפו בקלות. אנחנו מעבירים לתבנית, ישר לתבנית תנור. היתרון שזה פשוט שומר לי על הצורות שלא ירצו, וזה נכנס לתנור. העוגיות שלי יצאו מהתנור, ואני הולכת לאתר אותם בבצק סוכר. אנחנו נשתמש בבצק סוכר ורוד, כיאה לסמלת בלרינה, ובצק לבן. אני פשוט מתחילה ללוש אותם ביחד, עם מעט אבקת סוכר, קורנפלור או שומן. אני רוצה ליצור שני גוונים של ורוד, אז אני אעשה אחד שהוא בהיר ואחד שהוא טיפה יותר כהה. אני אוסיף עוד טיפה צבע. אנחנו נפתח את הבצק ונרדד אותו. מעט אבקת סוכר. ולרדד. אני צריכה את הבצק ממש דק. אין לי צורך שהוא יהיה עבה, הוא יושב על גבי העוגיה. אנחנו חותכים עם אותה חותכן שחתכנו את העוגיה. בואו נעשה אחד בוורוד קצת יותר כהה. וקורצת. אנחנו מדביקים את הבצק לעוגיות המוכנות שלנו. אפשר להדביק עם מים, אפשר להדביק עם שוקולד. אנחנו נטבול את המכחול שלנו בטיפה מים. נמרח על גבי הבצק, על החלק ההפוך של הבצק. ופשוט נדביק בדיוק על העוגיה. מעולה. אנחנו עוברים לטוטו שלנו, ואת הטוטו אנחנו הולכים לעשות בבצק לבן, שהכנתי כבר קודם. אנחנו נעבוד בעזרת מכונת פסטה. היתרון של המכונה, שהיא יכולה לרדד לי את הבצק לאובי מאוד מאוד דק. אנחנו נתחיל קודם קצת עם המערוך. פשוט ניצור רצועה דקה. ונתחיל להכניס למכונה. אנחנו מתחילים קודם כל ממספר אחד, מהמספר הגדול יותר, ופשוט מעבירים את זה בתוך המכונה. ולאט לאט אנחנו נראה בשלבים. מאחד אני עוברת לשתיים, ואני יוצרת בשלב ארבע. זה יהיה העובי הרצוי שלנו. תראו איזה דק. תכף תראו איזה תנועה מדהימה תצא לנו למלמלה. מי שאין לו מכונת פסטה, פשוט צריך לרדד את זה לעלה דק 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 כמה שאפשר. אנחנו נשתמש בחותכן. אפשר להשתמש גם בצורה עגולה, אבל אם יש לכם חותכן בצורה משוננת, זה יכול להוסיף את האפקט. אני פשוט נותנת לחיצה. ולוקחת את העיגול שלי ומקפלת לחצי. את החצי אני מקפלת שוב לחצי, ושוב לחצי, ויש לנו התחלה של הטוטו. שוב, אותו דבר, חותכת, לוקחת את הבצק שלי, מקפלת לחצי, שוב לחצי. הפעם אני לא אניח באותה צורה, אלא אני אניח את החלק של הסגירה כלפי מעלה. כדי שתהיה תנועה, שזה לא יהיה מאוד אחיד. כל זה צריך כמובן להידבק, ואת זה אנחנו עושים בעזרת מים. אנחנו נעשה שכבה כזאת נוספת, בדיוק אותו דבר.
סיימתי להדביק את הטוטו, ואני רוצה לתת את החלק העליון של הסמלה, אז אני חוזרת לבצק הוורוד ממקודם, מאותו צבע של בסיס. עם אותו חתכן, אני קורצת, ואני ממש לוקחת שליש מהגובה של העיגול שלי, ונותנת לחיצה עם הצד ההפוך, צד העגול. החלק הזה בעצם מתלבש לי על גבי הלבן ומכסה הכל. נדביק כמובן עם מים, וכדי שהגימור יהיה אחיד, אנחנו ניצור פס דק, וממש בחיבור בין הבגד גוף לבין הטוטו. כדי לתת תחושה באמת שזה בגד גוף, אנחנו הולכים ליצור את החולצה שלנו, את החלק העליון של החולצה. ואז אני הופכת לצד העגול, וממש רצועה דקה-דקה, שתתלבש לי כאן בצורה כזו. לסיום, נאתר בפפיון קטן, אפשר להכין פפיון בתוך תבנית סיליקון. תבניות סיליקון אפשר לקנות בכל החנויות המתמחות, או לעשות ידני. אני פשוט דוחסת את הבצק פנימה, בזהירות את העודפים מורידה עם סכין, ושולפת את זה החוצה. אנחנו מדביקים, והנה לנו עוגיית בלרינה מושלמת. למרות שזה כבר נראה מהמם, אני רוצה לתת את הטאץ' האחרון, ואני פשוט עם אבקת איבוק מנצנצת, אנצנץ את כל הבלרינה שלי. את אותו תהליך כמובן אני עושה על שאר העוגיות, אני ממליצה לכם בבית לנסות עם הילדים. תנסו ותהנו. אנחנו סיימנו את התוכנית שהייתה היום ורודה מתמיד. וכמו שראיתם, כשיש רגעים ורודים בחיים, כיף לקחת את כל האנרגיות החיוביות האלה ולהפוך אותן ליצירות קסומות. אנחנו נשוב וניפגש בתוכנית הבאה עם עוד רעיונות וטכניקות לעיצובים מדליקים. נתראה. ערוץ האוכל, היכנסו לאתר goodist.tv.